אני הזמנתי את זה, זה שלי. תביא את זה כבר. זה יישבר, זה יישבר. בקופסה הזאת אתם בטח שואלים את עצמכם, מה יש פה? אז כמו שאתם רואים, זה רשום בתאילנדית. נפתח את הקופסה. שנייה, נפתח אותה. ועוד אחד, כן, ככה הם אורזים את הדברים בתאילנד, שהם שולחים דברים מחוץ למדינה. נזרוק את זה בצד. עוד שנייה, פצפצים. עוד פצפצים. ועוד פצפצים קטנים. ומה שקורה פה, וואו, תקשיב, אתם לא יודעים כמה אני מתרגש. יש כאן גליליות של אוריאו. אתם בטח שואלים את עצמכם, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? בחיים לא שמענו על המוצר הזה. איך זה דילג על האירופאים? על הישראלים? טוב, על הישראלים בכלל. אתם יודעים, אנחנו מקבלים הכל בדיליי של איזה כמה חודשים טובים. טוב, חברים. אז פה יש לי בעצם שתי קופסאות. אחד וניל ואחד שוקו. לדעתי, הגליליות של אוריאו זה אחת היציאות הכי טובות שהיו להם. כי אנחנו רגילים לראות בעיקר את העוגיות לא בעיקר, זה עוגיות ועוגיות ממולאות בכל מיני טעמים. אז לפני שנמשיך במבחן הטעימה ונגיד לכם מה יותר טעים, הווניל או השוקולד, מצטרף אלינו עוד שחקן שאתם בטח מכירים, שזה הרולדין. אז אנחנו נפתח גם את האוריאו וגם את הרולדין ונמשיך. אנחנו נתחיל מהווניל ברשותכם, כי אני חסיד של וניל. וואו, זה סגור חזק. אתם מצליחים לראות? מה רואים שם, חבר'ה? זה מריח מעולה, אמיתי. אתם לא יודעים אם הייתי יכול להעביר לכם את הריח. וואו. מה שאתם רואים בגליליות האלו, שזה בעצם וניל, לדעתי זה אותו הווניל מהעוגיות המוכרות, זה המילוי. וואו. זה אחד הדברים הטעימים. תקשיבו, אי אפשר להפסיק לאכול, כאילו. תראו איזה גלילית. היא ממש פריחה, היא קראנצ'ית. המילוי הוא בדיוק במידה הנכונה. אני מקווה שתצליחו לראות את הכמות של המילוי ביחס לגלילית. ופה יש את הגלילית אוריאו בטעם שוקו. מי יכול לבקש יותר טוב מזה? אתם לא תצליחו לראות כל כך את המילוי שוקו שבפנים, כי הוא לגמרי באותו צבע כמו הגלילית. נכון, אני לא חסיד של שוקו, אבל במקרה הזה זה פשוט מדהים. די, ביס אחרון ודי. ואחרי שטעמנו את הגליליות של אוריאו, נמשיך במבחן, אבל נעשה את זה עם הרולדין. כולם מכירים את זה, הרי מדובר במוצר סופר ישראלי, שנמצא כמעט בכל בית, ותמיד יש עליו מבצעים גם של 3 ב-10. הגלילית הזאת היא פשוט מפוצצת בשוקולד. בביס אחד הרגשתי את ההבדל בין הרולדין לאוריאו, והאוריאו ניצח כאן ביג טיים. אז אם חשקה נפשכם בגלילית של אוריאו, פשוט תיכנסו לאיביי, תרשמו אוריאו וואפרול. כשאני הזמנתי את הגליליות של אוריאו, הם עלו לי משהו כמו 60 שקלים עם משלוח לארץ מתאילנד, זה הגיע תוך חודש בערך. אז עד הסרטון הבא שלנו, קפונקה סוואדיקה. צ'או. זה האחרון שנשאר, לא פותח. אני שומר את זה לעצמי, נגמר. אף אחד לא אוכל. תגיד, איפה השלט של המזגן? רגע, לא, בבקשה, בואי, קחי את הרולדין.